אחלה. אני דפנה מלר, רכזת קהילות במערך הדיגיטל הלאומי, שמחה מאוד לפתוח מפגש של קהילת CRM סיילספורס, ומיד יהיו כאן עוד פתיחות ועוד הסברים על כלים ופתרונות צד ג' במרכז המרכזי, ואני חושבת שאני מעבירה את השיחה רגע, לדניאל או לשי? לשי? שנייה, נעים מאוד, מי שלא מכיר אותי, אני מיכל כהן דוד ממערך הדיגיטל הלאומי, אני מנהלת את קהילת ה-CRM יחד עם שי ולמר, שכל היום ככה חושב איך להביא לכם תכנים חדשים. בקהילה נמצאות גם אירה ורבקי. אנחנו שמחים שהצטרפתם. יש לנו היום מפגש חשיפה והסבר על כלים המטרה שלנו באמת שהיא תייצר אקוסיסטם מלא, מעובה, רחב ומקצועי. אז מבחינתי זה באמת המפגש הראשון לבוא ולחשוף לכם על שירותי צד ג' שנמצאים כבר היום בהתקשרות, אבל בד בבד חשוב לי שתדעו שמאוד חשוב לנו להצליח להביא לכם כמה שיותר שירותים שאתם צריכים אותם ביום יום. בסוף המכרז הוא נורא ברור ויש לו קווים מאוד ברורים, ואנחנו בסוף צריכים להעביר למינהל הרכש לבחינה את השירותים שהם יבחנו, שכל שירות כמובן בריג'ן הישראלי, עם כל תקני האיזו של הבטחת מידע האלו ואחרים, וכל הדרישות המכרזיות, וואנס יצרן מצליח לעמוד בכל הדרישות האלה, והוא נמצא באפקסצ'יינג של סיילספורס, הדברים נבחנים, ויוצאת הודעת הקם, בה מתווסף שירות. אז לפני שאנחנו נתחיל על הארבע האלה, אני כן אגיד שהדברים גם עולים ממנהלי הקהילה אלינו במה שאתם מציפים, ואני לא יודעת אם אוהד גריינר גם פה, אבל גם אוהד שעושה איתכם עבודה מאוד צמודה ומאוד מקצועית, הדברים מגיעים אלינו, אבל גם תרגישו בנוח לפנות אליי בהקשר הזה, אנחנו נייצר את הפגישות, נראה אם יש התכנות, אין התכנות ונעשה את המאמצים. כן עלו אלינו שתי פניות מאוד גדולות, אני התלבטתי להגיד את השם, לא להגיד את השם, כדי שלא תראו את זה כהתחייבות, אז נגיד שוב, מינהל הרכש הוא היחידי שמודיע האם אם שירות נכנס או לא נכנס, אז כל עוד אין הודעת הקם שירות לא נכנס, אבל כן נגיד שעלו אלינו פניות של אופסווט ושל קופדו, שהבנו שיש צורך, אנחנו נעשה את המאמצים מהצד שלנו, ונקווה שהדברים יסתייעו ויבחנו בצורה נכונה וטובה. בנוסף, אם יש דברים שאתם רוצים שנהיה ביחד עם הקהילה, תכנים שמעניינים אתכם, מודולים שאתם מרגישים שיש צורך מקצועי, גם אם זה פיזי בתוך משרדים של סיילספורס, וגם אם זה במסגרת הוובינר של סשן 45 דקות, תגידו, אנחנו באמת נשקיע בזה כדי שאתם תקבלו את הידע שאתם צריכים. כן הבנו שיש צורך לעשות את זה על טבלו, אז בהמשך תעריף. רגיל אל מול אריק והל, שירצו להוסיף משהו טוב. יספו, בצורה מקצועית וטובה. דניאל, לא שומעים אותך כל כך טוב. אני רק אגיד עוד שתי מילים, למי שלא מכיר לי קוראים שי ולמר, אני רואה שגם הצטרפו כבר אנשים, אז יש לנו כבר מעל 50 אנשים במפגש, וזה מצוין. אנחנו מתכננים ב-22 לשלישי לעשות עוד מפגש שמתייחס לנושא של DevOps, אנחנו נעדכן את כולם, איך עושים DevOps וסיילספורס, שזה משהו שהוא חשוב, וכמו שאמרו, יהיה גם מפגש שקשור לטבלו, הוא לא של קהילת ה-CRM, זה כנראה קהילת הדאטה באופן משותף, ונפרסם גם את האירוע הזה. וזהו, כל אחד יציג רבע שעה, אתם יכולים לשאול שאלות בצ'אט, אני לא בטוח שנספיק לענות לכולם, אבל אנחנו מבטיחים לקחת את כל השאלות שתשאלו, ואולי בסוף, אם יהיה זמן, ניתן לספקים לענות, ואם לא, אז אנחנו נחזיר תשובה מסודרת לכל השאלות. אז יאללה, אנחנו נתחיל עם EasySend, ויאללה, בהצלחה. אחלה, תודה רבה, שומעים אותי טוב? להרים את ה... כן? כן, כן. כן, שם מצוין. אהלן, אז נעים לכולם, דפנה, דניאל, תודה רבה על ההזדמנות להציג, אז אני אור מאיזיסנד, אם חלק מזהים את הפרצוף של אולי מי שצפה בחתונמי אולי גם מכיר, אז יכול להיות שאנשים גם קצת מכירים משם, וזהו, אני אראה לכם בעצם איזיסנד את הפלטפורמה שלנו, נתחיל עכשיו בלחלוק מסך, רק תגידו לי שאתם יכולים לראות אותו, אם מישהו יכול רק להרים איזה יד שאני יודע שסבבה ואני לא... יאללה, מגניב, תודה דפנה. אוקיי, אז אנחנו באיזיסנד, מה שאנחנו עושים, אנחנו מפשטים את תהליך קליטת הנתונים מהלקוחות שלכם, בעצם לתהליך מאוד אוטומטי. ובעצם מה זה אומר?
זה אומר שאם אתם עכשיו תראו בעצם את השקף הבא, אז מהרגע שיש לנו איזשהו לקוח שאנחנו עושים לו תהליך אונבורדינג, עד הליך של חידוש חוזה, מה שקורה זה שאתם רואים כאן את העיגול הכחול הזה, איזיסנד היא שכבה חכמה שיושבת מעל כל CRM, בין אם זה Monday, בין אם זה Salesforce, בין אם זה HubSpot, או בין אם זה איזו מערכת ייעודית שיש לכם בגוף הספציפי שלכם, ומה שהיא מונעת זה את התהליך הקשה והלא כיפי של תיעוד נתונים ידני בתוך ה-CRM. אז מה שאתם תכף תראו זה בעצם איך אנחנו יוצרים תהליך דיגיטלי לקליטת נתונים אוטומטית ב-CRM מלקוח, או יכול להיות שיש לנו כבר איזשהו מידע קיים על לקוח, הוא עשה אצלנו אונבורדינג, ואנחנו רוצים להציע לו שירות חדש, משהו אחר, אז איך אנחנו מקפיצים לו תהליך עם נתונים קיימים על אותו אדם, נותנים לו למלא את אותו תהליך, ואז להחזיר אוטומטית את הנתונים האלה ל-CRM, כדי לא לעשות את התהליך הזה ידני בעצמנו, ובעצם להוריד המון שעות עבודה, ועבודה לא כיפית לאותו גוף. אז בעצם מה שאנחנו עושים זה, תחשבו על זה שאנחנו יכולים להפוך כל תהליך, כל מסמך שאתם יכולים לדמיין עליו, לתהליך דיגיטלי. אנחנו בעצם, אתם רואים כאן בעצם מיני דיאגרמה כזה של העלינו קובץ, ובעזרת AI אנחנו הופכים אותו לתהליך כזה דיגיטלי, שתכף נראה איך זה. בעצם אותו קובץ אנחנו עובדים עם מין ממשק כזה של drag and drop, לבנות אותו שהוא יהיה נוח ופשוט יותר למשתמש, להשתמש בו ולמלא את הנתונים שאנחנו רוצים, ואז אנחנו מחברים את אותו תהליך ל-CRM שאנחנו משתמשים פה. פה זה יכול להיות Monday, שוב, זה יכול להיות Salesforce, זה יכול להיות מערכת ייעודית שיש לכם, ואז אנחנו עוברים לשלב הבא, שבעצם מגדירים את המוח מאחורי אותו תהליך. אם יש לצורך העניין אנשים שאנחנו רוצים שיהיו חשופים למידע כזה או אחר, או רק שבן אדם ספציפי מסיים את התהליך, אז זה נשלח אלינו לאיזשהו אישור. כל דבר שאתם יכולים לדמיין בעצם זה בבנייה של ה-workflow, זה עוד חלק בפלטפורמה, שאתם מחליטים מה ההיגיון מאחורי אותו תהליך, מה אותו תרשים או תרשים זרימה כזה שאנחנו רוצים, כדי שהתהליך הזה יהיה הגיוני לאותו גוף. ואז בעצם אנחנו הופכים תהליך שפעם היה נראה ככה, נגיד כאן אנחנו רואים איזשהו תהליך של הצעת מחיר, לתהליך כזה שלקוח פותח את זה בפלאפון או במחשב, וממלא את הפרטים, וזה מגיע אלינו הכל חזרה, במין תהליך כזה קסום, שאף אחד לא היה צריך להתערב, הוא חותם עליו, ואז אנחנו מקבלים את כל הנתונים על אותו תהליך, ומקבלים שליטה מלאה, מבינים איפה אנשים נתקעים, איפה יותר קשה להם להבין את התהליך, איפה אנחנו צריכים להשתפר, כדי לייצר חוויה הרבה יותר טובה ללקוחות. וכאן אנחנו רואים גם איזשהו ציטוט מאחת החברות הביטוח הגדול בארצות הברית, שמסבירה מה אותם נתונים נותנים להם, בעצם איך הם שיפרו אותם, והגדילו להם את בעצם יעילות העסקית בחברה. אז אני לא יודע היום אם אתם משתמשים הרבה כלים בגופים שלכם, אבל הרעיון של איזיסנד זה בעצם לאחד הרבה כלים ביחד, אז תחשבו על זה שאנחנו מאחדים את כל העולם הזה של תפסים, AI, התחום של workflows, אם יש אנשים פה שעובדים עם תוכנות אוטומציה כמו Make או דברים אחרים, ואינטגרציות, הכל לכלי אחד שבעצם בעצם למנוע את הריבוי כלים הזה. אז אם אין שאלות, אני אעבור לדמו, ואני רגע רק אעצור לפאוזה קצרה, לראות אם יש כאן איזה שהן שאלות. מחזיר רגע את המסך. אני מציע שתמשיך, ואולי נשאיר בסוף כמה דקות לשאלות. אין בעיה, אין בעיה. אז אני מחזיר את המסך. רואים את המסך שלי? כן, Monday. כן, אז אנחנו רגע נעשה את זה שנייה על Monday, אבל תחשבו שזה בעצם גם על Salesforce זה עובד אותו דבר. כאן מה שקורה זה מהרגע שאני מעלה איזשהו תהליך לשלב של נגיד אני עובד עליו, אז מה שאתם רואים זה שאותו תהליך כבר מחובר לאוטומציה עם Monday, אני בעצם הזנקתי אותו בעצם מ-Monday ללקוח, ואז מה שאנחנו נראה כאן זה שזה הקפיץ לי כאן את התהליך, אני נכנס פנימה, וכאן אני מתחיל למלא פרטים, אז אנחנו רואים שהתהליך כבר הגיע עם פרטים ראשוניים שיש עליי, מהרגע שאני מתחיל להזין כאן
הכתובת שלי, אז יש פה אינטגרציה עם Google Addresses, אני בעצם לוחץ, ואז זה כבר ממלא לי את זה, זה בא, פה זה איזשהו תהליך של הצעת מחיר, אז אני ממלא את הפרטים, כאילו יש פה הרבה דברים על ההזמנה עצמה, ואז אני ממשיך הלאה, זה כבר מסיים את כל הפרטים של ההצעת מחיר, כל מה שהיה בפנים, מחשב את כל הדברים שהזמנתי, יש גם אינטגרציה עם כל כלים, כל דבר שאתם יכולים לדמיין כדי בעצם לחסוך עבודה רפטטיבית של הגוף. ואז אני בעצם מחליט אם אני מאשר, כן, לא. אם אני מאשר, חותם. מהרגע שחתמתי, אז בעצם הכל זה בעצם הופך ל-PDF כזה שזה ממלא, רואה שיש פה את כל ההזמנה, הכל קיים. אחלה, אני יכול להזין פה את הפרטי תשלום, וזהו, הדבר הזה בעצם חוזר חזרה אליי, ויש לי את כל הפרטים, כל ההתקשרות עם הלקוח, שוב, מהאונבורדינג להצעת מחיר, לאחרי זה להבין איפה לקוחות נתקעים בפלואו, כל זה בעצם יכול להיות מבוצע דרך EasySend, אז זה איך זה נראה מבחינת הלקוח. מבחינתכם, מי שבונה את התהליך זה נראה ככה. כאן בעצם אתם רואים שהפלטפורמה עצמה היא מאוד פשוטה, אני פשוט עושה drag and drop לכל אלמנט שאני רוצה ומחזיר, וככה אני בונה את התהליך. כאן זה מה שראינו קודם, בעצם מה שקראתי לו המוח של אותו תהליך, אז כאן אני מחליט מי מקבל איזה תהליך, אם אני רוצה שיש מישהו שהוא מקבל את התהליך ואז מישהו שמאשר, אז אני יכול להחליט כאן מי זה נגיד הלקוח ומה הוא מקבל, ומה זה פנימית אצלנו בגוף, הבן אדם שבסוף בא ומאשר את זה סופית. אז זה ככה מבחינת המוח. עכשיו, אם אני יותר נקרא זה אפילו בא לי פחות לעבוד קשה, אני יכול כאן להעלות מסמך, ושה-AI בעצם יהפוך את אותו מסמך לתהליך דיגיטלי, ואני בסוף רק בא לדיוקים אחרונים, כן? אבל זה גם עוד אופציה. אופציה הרביעית והאחרונה, זה יש לנו גם יכולת לעשות את זה באמצעות פרומפט, שאתם מסבירים כמו עם ChatGPT, מה אותו תהליך שאתם רוצים להפוך לדיגיטלי, וה-AI שלנו הופך אותו, ואז אתם רק באים ומחברים את זה לאותה מערכת. תודה, שלום, ונגמר הסיפור. אז זה ככה ה-overview על EasySend. עכשיו אני השארתי עוד זמן לשאלות. אז רק אור, יש לך כבר איזשהו תהליך שאתה מתחיל עם הממשלה, או משרד ממשלתי שכבר נמצא איתך באיזשהו תהליך, אז אני אשמח אם תיתן כמה מילים. אז אנחנו בתהליכים עם בית דין הרבני, בתהליך, גם עובדים איתנו הרבה מהבנקים הישראלים, שזה בנק הפועלים, בנק לאומי, וגם הבינלאומי הראשון, ויש לנו בכללי הרבה לקוחות מישראל, מור, הראל, הרבה גופים מוכרים שעובדים איתנו, ובעולם לקוחות ענקיים בתחום הפיננסים, הביטוחים, לקוחות גדולים גם בקמעונאות, אז הרבה לקוחות בישראל ובעולם. עוד שאלה שלי עלתה, ואני אתן אחרי זה לעוד מישהו לשאול, אתה מראה פה הרבה דברים שקשורים לחוויית משתמש, מבחינת התקנים של נגישות ודברים כאלה, המוצר עומד בזה, צריך להטמיע נגישות, איך זה עובד? כן, אז אנחנו עומדים עם כל הדברים של גם נגישות, וגם כל מה שאתם רואים כאן, בעצם כל ה-certifications מבחינת ה-GDPR, תשלום מאובטח, SOC 2, כל מה שקשור בסייבר, אז יש לנו את כל התקנים האלה במערכת. אוקיי, יש למישהו שאלה שהוא רוצה להפנות לאור? אני רוצה לשאול שאלה, אור, תן לי use case שלדעתך יכול לתת לממשלה במיוחד, מתי אפשר לחשוב עליכם כאופציה ראשונה ב-use case מסוים? אז בוא נחזור רגע אחורה, אם אתם ראיתם את השלב הזה, אז בעצם תחשבו שכל התהליכים של מסע לקוח, אנחנו יודעים לטפל בהם, מהרגע שאתם צריכים לקבל לקוח לאותו גוף, להציע לו שירותים שונים, לעדכן נתונים קיימים על אותו לקוח, לחדש דברים, או שאתם צריכים לתזכר אותם, כל הדברים האלה זה אנחנו יודעים לעשות, ואז אנחנו מורידים ממכם בעצם את כל העבודה שלא כיפית לעשות, התוכנה עושה לכם.
אז היא באה מזניקה, יכולה להזניק כמויות של תהליכים בלחיצת כפתור, לקבל את כל הנתונים האלה מהלקוחות ולהזין אותם אוטומטית במה שאתם עובדים איתו, Salesforce, Monday, מה שאתם עובדים איתו, חזרה באופן אוטומטי. אז כל דבר שאתה יכול לחשוב עליו, קיבלתם לקוח חדש, אתם רוצים להציע שירות חדש של לקוחות קיימים, אתם רוצים לשדרג אותם, אתם צריכים עכשיו לעשות חידושים מסיביים לכמויות עצומות של בני אדם, ובעצם שהמערכת תזין את זה פנימה, כל אחד מהדברים האלה אנחנו נדע לעשות. היי, אור, יש לי שאלה. לא הצגתי את עצמי, קוראים לי ניר, אני ממערכות מידע במנהלת החלופים משרד ראש הממשלה. אני עובד אהלן. ביחד עם שי. אהלן. לגבי התממשקות למערכות, האם יש לו התאמות מבחינת התנאים של המערכת? דוגמה, למשל, אתה מתממשק למערכת סיילספורס. המערכת יודעת לעשות את ההתאמות ברמת הדוגמה, למשל, אם יש לך ולידציה על כל מיני שדות מסוימים, אם יש לך בטח. טריגרים על כל תהליכים, אתה יודע, שבונה אותם רק בסיילספורס, איך המערכת מדברת עם זה? זאת אומרת, שזה לא יתנגש. אז מה שקורה זה שיש לך בתוך המערכת שלנו ממש אינטגרציה ייעודית עם סיילספורס שבה אתה מנהל את זה, ואתה יכול להחליט ממש, אני רגע אנסה לראות אם אני יכול רגע להעלות את זה, אבל אתה יכול ממש להחליט איזה ולידציות אתה רוצה שיהיו, לפי מה שיש לך. מה שאני מציע, אור, זה פשוט כל משרד או כל מישהו שיש לו איזה משהו ספציפי שהוא צריך, אז אולי לתאם איתכם פגישות יהודיות עם איזה case study, כן, נוכל לצלול. זאת אומרת, מפה המטרה זה רק להציג את היכולות, את האינטגרציה, וכל מי שרוצה להיפגש עם אור, אז מוזמן לפנות דרך דניאל, ונעביר את פרטי הקשר לדברים שהם יותר ספציפיים. אז רק לענות לך על השאלה, אז בעצם כאן אתה בעצם שולט באותה, נגיד במערכת, זה בעצם איפה שאתה שולט בכל השדות שלך עם סיילספורס או מאנדיי או מה שהתחברת אליו, ופה אתה בונה את אותם התניות של מה אתה רוצה שיהיה לך, כן? אז יש לך פה מצד שמאל את המשקות, מצד ימין איזה התניות או ולידציות אתה רוצה שיהיה, וכאן יש לך כזה ממש דרג אנד דרופ לכל דבר שאתה יכול לדמיין עליו, מתעודות זהות לאייבן, משהו. אוקיי, תודה. אור, תודה רבה לך. תודה רבה לכם. אחלה מצגת. תודה רבה. ואנחנו נעבור עכשיו ל-VoiceSpin, אם תוכלו להציג את המצגת שלכם. סבבה. רומי רומי מדבר? כשהוא כן, מיוט? השנייה מוריד מהשתי, כן. אוקיי. עכשיו אתם שומעים אותי? כן, שומעים. יופי, אז היי, אני רומי, מחברת VoiceSpin, אני מנכ"ל חברת VoiceSpin, אנחנו נותנים פתרונות בעולמות של קול סנטרים, רגע, אוקיי, פתרונות בעולמות של AI בקול סנטרים. מה שאנחנו מראים בסלייד הזה, זה בעצם את המהפכה הגדולה שקרתה בעולמות הקול סנטר, שהיא דומה למהפכה שקרתה כבר ב-20 שנה האחרונות בעולמות הסלולר. זאת אומרת, היינו לפני 25 שנה עם נוקיה טיפש, עברנו לאיזה מוצר ביניים, שהיה בו אינטרנט, הבלקברי, ועברנו לעולם של ה-AI. זה מאוד דומה למה שקורה היום. אני אשמיע לכם שיחה קצרה. לביצוע פעולות בשירות עצמי ללא המתנה, עם אפשרות מעבר לנתיב סטאר שומעים. 7, 7, 5, 1, 7, 9, 0, 2. נא אמרו את שם העיר בה תרצו לחנות, או הקישו כוכבית לשירות לקוחות או שינוי הגדרות. חולון. אוקיי, אז מה שאני מראה פה, שזה בדיוק מה שנקרא דור הביניים. אנחנו מבינים שבדור הביניים, שנמצא כבר אגב בשוק משהו כמו 15 שנה, יש איזשהו חלון זמן שנותנים לך, שואלים לך שאלה ועושים איזשהו זיהוי דיבור, speech to text,
אבל הבשורה האמיתית היא לא משם. הבשורה האמיתית, האייפון של העולם הזה, זה בעצם free speech bot, בעצם עולמות שלמים של מכונה שמדברת עם בן אדם בצורה מלאה. בואו רגע נשמע קצת משהו אמיתי מפה. הגעתם למוקד חזרה בטוחה של משרד התחבורה. איך אפשר לעזור? אהלן, שלום, אני נמצא עם הילדים שלי בחול, והתחיל כל הבלגן, ואני רוצה לראות איך אני חוזר מהר הביתה. אני מבין את הדאגה. אם אתם הורה יחיד בחול עם ילדים קטינים בארץ מתחת לגיל 12, או אם יש לכם מקרה רפואי דחוף, אתם צריכים להגיש בקשה חריגה. האם זה המצב? כן, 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 רק תעזור לי זריז, איך אני יכול לעשות את זה? כדי להגיש בקשה חריגה במהירות, תוכלו למלא טופס מקוון באתר הממשלתי. אני שולח לכם עכשיו SMS עם קישור ישיר לטופס. האם תרצו? כן, כן, תשלח לי SMS, ויש אפשרות עוד לקדם את זה, לזרז את זה? שלחתי לכם SMS עם הקישור. לגבי זירוז, הוועדה בוחנת את הבקשות לפי סדר חשיבות. האם יש לכם שאלות נוספות לגבי התהליך? כן, כן, אני רוצה לדעת. טוב, אז אני עצרתי את זה, כי זו שיחה מורכבת, אבל בעצם מה שאתם רואים פה, זה בעצם שיחה ש-AI בוט מדבר עם לקוח, פרויקט של משרד התחבורה שעומד לעלות לאוויר בימים הקרובים, שיש פה שכבה שלמה, גם של דיבור, גם של הבנה, גם של רק, של knowledge base, שנבנית סביב איזשהו use case שהוא use case קלאסי. היתרונות של העולמות האלה, אין מה לדבר, הם יתרונות עצומים, הסקלביליות, כולנו מבינים שקונטקט סנטרים או קול סנטרים, היום יש להם כאב גדול בלגייס אנשים, בלהכשיר אותם, המערכת היא סקלבילית, יכולה לגדול, במקרה הזה, טפו טפו טפו, נקווה שלא יהיה בלגן, אבל היא תצטרך לגדול מאוד, וכמובן היתרונות הם בנושא של שפות, בנושא של מענה מסביב לשעון, אוטומציה מלאה, מדברים פה על, לא רק על מתן מידע, על גם אינטגרציות ושליפת מידע והכנסת מידע לתוך מערכות, שפות, גיל שלישי, עומסים, וכמובן מצב רוח, וויסבוט לא מתעצבן גם אם מעצבנים אותו. איפה הצ'אלנג'ים? אז כמו שאנחנו מבינים כולנו, דוברי העברית בוודאי, המילה הימנית פה יכולה להיות קולה, יכולה להיות חולה, המילה האמצעית יכולה להיות ערק או ערק, זאת אומרת יש לנו גם עניין של ניקוד בעולם של העברית, גם עניין של מלרע במלעיל, זאת אומרת יש לנו המון אתגרים בעולמות של ה-AI, ופה אני רק רוצה להראות את זה. Don't know me and I wouldn't have done it, and if you... If I don't know you, then why? Please stop interrupting me. The thing is, when I... אוקיי, מה שאני מנסה להראות פה, שבעולם האנושי יש הרבה מאוד מה שנקרא אינטראפט. זאת אומרת, בעולמות של שיחות זורמות, שיחות voice, יש מקרים שאני מתחיל לדבר ומישהו בעצם קוטע אותי. המכונות היום בעצם קשה להם להתמודד עם זה, ואנחנו בנינו סביב הדבר הזה, סביב הנושא של האינטראפט או של הוועד, בנינו מנגנון שהוא מנגנון מסונכרן, שיוכל להבין מה הצד השני רוצה, לדעת לעצור בזמן, לדעת להבין שהוא הפסיק, זאת אומרת, הוא אמר איזשהו משפט והוא הפסיק אותו, כי עכשיו אני צריך לתת תשובה. כל העולם הזה הוא עולם של אתגרים, יש לנו בעולם הזה אתגרים של מה שנקרא surrounding noise, זאת אומרת, המכונה צריכה להבין שאני נוסע באוטו ואני מדבר איתה, ה-AI, אבל אשתי פתאום אמרה לי איזשהו משפט, אבל זה לא קשור לשיחה. אנחנו כבני אדם עושים את זה בצורה אוטומטית, וגם פה בעצם בנינו פתרונות לעניין הזה, כדי שהשיחה תהיה קולחת ולא תיתקע בדברים האלה. ואז אנחנו מגיעים לעניין המורכב לא פחות, שבעצם הסיפור הגדול זה הנושא של האינטגרציה. היום כל החברות, כמובן משרדי הממשלה, לכולם יש מערכות שמנהלות לקוחות, מנהלות תהליכים, והסיפור הגדול של האינטגרציה הוא סיפור משמעותי. אנחנו זכינו בנימבוס למוצרים משלימים של סיילספורס, כי אנחנו נמצאים בתוך מרקט פלייס כבר הרבה שנים, ובעצם הפתרון שאנחנו נותנים הוא פתרון משלים לסיילספורס,
גם בעולמות של ה-voice-בוטים, אבל גם בעולמות של AI אחרים. בנוסף, אנחנו כאסטרטגיה, יש לנו הרבה מאוד אינטגרציות, זאת אומרת, אם יש לכם עוד מערכות אחרות, רוב הסיכויים שאנחנו כבר מחוברים אליהם, שזה יתרון גדול, MCP, שמתחבר לעולמות של מידע, כאשר אתה יכול לשלוף מידע, אתה יכול להכניס מידע, אתה יכול לתת נתונים, אתה יכול לאמת, OTP, לדוגמה, זה עוד נקודה חשובה שצריך לעשות דרך אינטגרציה למערכות קיימות. נושא נוסף שהוא קריטי בעולמות האלה, זה בעצם האינטגרציות למערכות הטלפוניה הקיימות. יש לנו הרבה ניסיון, לא אמרתי, אנחנו חברה של 20 שנה, שבשנים האחרונות עשינו מה שנקרא פיבוט לעולמות של ה-AI, אבל יש לנו הרבה מאוד ניסיון גם בהתחברויות למערכות קלאסיות כמו סיסקו, ג'נסיס, אביה, גם התחברויות פיזיות של PRI, גם התחברויות בסיפ, ולא פחות חשוב, ישר מהתנור, יש לנו התחברות עכשיו לשיחות קוליות בוואטסאפ, זאת אומרת, גם נכנסות, גם יוצאות, לתוך הבוט, לתוך האג'נט, שזה משהו מאוד מאוד חם, כי הרבה פעמים כולנו נתקלנו במצב שאנחנו מסתובבים בחו"ל, יש לנו רק חבילת דאטה, ופתאום אנחנו צריכים להשיג משרד ממשלתי, להשיג איזושהי רשות מקומית, או להשיג איזשהו גוף, ובעצם היכולת שלנו עכשיו היא להתקשר מהוואטסאפ הפרטי שלנו, ולקבל, למשל, voicebot או מענה שלם, ואותו דבר הפוך. זאת אומרת, גם המערכת יכולה להתקשר, ולצאת דרך השיחת וואטסאפ, מה שכולנו עושים ברמה הפרטית, רק שברמה העסקית או ה-government, זה משהו שהוא מאוד מאוד חדש. אז זו נקודה מאוד חשובה. בואו גם נדבר על סט המוצרים שלנו. דיברתי הרבה על ה-voicebotים, מה שנקרא conversational AI, שזה בעצם שיחה חופשית, כמו ששמענו, של אדם אל מול AI. בנוסף, יש לנו עוד כלים, כלי לא פחות חשוב, זה כלי שנקרא Speech Analyzer, שבעצם לוקח את כל השיחות בארגון, מתמלל אותם, מפעיל עליהם מנגנוני AI חכמים, ממש כמו ה-ChatGPT או Gemini שאנחנו רגילים לעבוד עליו בפרטי. בעצם אפשר לשאול שאלות קבועות, או לעשות איזשהו BI סביב הנושא הזה, אבל גם אפשר פשוט לשחזר מה הדברים אמרו, זה נמצא בתוך ה-Salesforce, זאת אומרת, אנחנו יכולים להשתיל את זה בתוך ה-Salesforce, כך שהכל יישמר, ואז היעילות של הנציג היא הרבה יותר גבוהה, תוך כדי זה שהוא מדבר, או צריך לחקור מה קרה באינטראקציה. נושא נוסף, זה ה-Copilot, או בעצם שהוא כלי שעוזר לנציג אנושי, על ידי מתן טיפים, התנגדויות, פתרונות להתנגדויות, בזמן אמת. זאת אומרת, הנציג האנושי, נאמר שה-use case הוא use case טיפה מורכב, ש-voicebot לא עושה אותו, אז הוא נותן לו טיפים, תוך כדי זה שהוא מתנהג כמו מנטור. הוא מקשיב לשיחה, ה-AI מקשיב לשיחה, ובזמן אמת יכול להגיד לו, תדבר יותר חלש, תדבר יותר חזק, לא הזכרת את הנושא ההוא, כן הזכרת את הנושא הזה, תנסה להקשיב יותר, וכו'. בנוסף, בצד ימין למטה, רואים פה, יש לנו כלי שלם, שהוא כלי לניהול, מה שנקרא כלי AI, לניהול תקשורת דיגיטלית, כמו free speech chatbotים, שבעצם אתה אומר, אני לא חייב לתת את האינפורמציה ללקוח בוויס, בקול, אלא אני רוצה לתת לו פתרונות שהם פתרונות דיגיטליים, נגיד וואטסאפ או SMS, אז יש לנו כלי שלם שסביב צ'טבוט, ה-free speech chatbot, אבל הכלי הזה גם יודע להעביר לנציג אנושי. כי אנחנו מאוד מאמינים שהסיפור הזה של הכנסת AI לכל סנטרים, בטח בשנים הקרובות, חייבים לתת לו מה שנקרא רשת ביטחון. בחלק מהמקרים, הלקוחות עצמם עדיין לא רגילים לעבוד רק כמו צ'טבוט, והם רוצים אדם. בחלק מהמקרים אנחנו רואים שזה נושא רגיש מדי, אנחנו רוצים שאדם יטפל בזה, או שאנחנו רוצים לעשות איזושהי בקרה של אדם. בקיצור, גם בעולמות של ה-voicebot וגם בעולמות של הצ'טבוטים, תמיד אנחנו אומרים, אנחנו בשלב ראשון, בשנה הקרובה נגיד,
פותרים את כל הבעיות שהם use case פשוטים. לא צריך שבן אדם יענה על משהו מאוד מאוד פשוט, צריך שבן אדם יתעסק בדברים המתוחכמים יותר, ותמיד הוא יכול להיות רשת ביטחון לבוט. כל הדברים האלה מתחברים לעולמות של ה-call center, להקלטות, ל-BI, לעולמות ה-IVR. אגב, גם ה-IVR היום, בעצם הנתב עובר להיות נתב free speech, כמו שה-voice bot שהצגנו, שבעצם במקום להגיד הקש 1 לשירות, הקש 2 לגבייה, הקש 3 לזה, ואז אתה מגיע ל-9, והבן אדם מאבד אותך, אתה יכול להגיד, בוקר טוב, איזה נושא אתה רוצה שנטפל לך? הוא יגיד, יש לי בעיה, בטופס ההוא, אני רוצה שיעזרו לי. ואז המכונה תבין את הקייס שלו, והיא תעביר את זה למחלקה הנכונה או לאדם הנכון. רומי, אתה רוצה להציג עוד דמו עכשיו? לא, רק רציתי לדבר עוד כמה נקודות. כן, סליחה, יש לי עוד איזה משהו קטן, הנה זה, בוא נראה. אני גם אגיד לך שעד הזמן שחזרתם אליי, אני זה ככה agent assist. חיפשתי באינטרנט ואני מגלה שאני משלם לכם יותר יקר הבנתי. הניתוקים קודם כל שימו לב שיש לך, למעלה על נשמח לשמוע. הטיפים שהוא נותן לו בזמן אמת. ואיזה חבילה מתחרים זה קורה הציעו לי. לך, שנשווה תפוח לתפוח? זה קורה לי כל יום, פעמיים לפחות, וזה גם בשעות העבודה, זה בשעות שאני צריך להיות מחובר כל הזמן, ואני צריך לפעמים לאפס את הראוטר כדי שזה יחזור לעבוד. הבנתי. ומה שהציעו לי, כן, סליחה. ומה שהציעו לי זה ממש אותו דבר, ממש אותו רוחב פס והכל, ובמחיר יותר טוב. הבנתי. מתי? אוקיי, אז מה שראינו פה זה בעצם המסך של הנציג, של האג'נט, וראינו פה בעצם טיפים שהוא נותן לו תוך כדי הקשבה בזמן אמת, תמלול בזמן אמת, פנייה לפרומפט ולרג, שמסביר לו מהם כללי המשחק, מה אתה צריך לעשות, והוא נותן לו טיפים בזמן אמת. היום בכל סנטרים קלאסיים יש איזה מנטור, אבל המנטור הוא אנושי, ולכן זה משאב מאוד מאוד יקר, וקשה לו להקשיב ליותר משניים, 3 או 4 שיחות בזמן אמת. פה אפשר לעשות את זה על כולם, שזה ממש משהו שהוא מאוד מתבקש. אנחנו רואים את הצורך הזה כל הזמן בארגונים. רומי, תוכל לתת איזה כמה דגשים לגבי משרדי ממשלה שאתם איתם בקשר, או אם יש איזה פרויקט כבר שאתם מטמיעים? כן, יש לנו עכשיו פרויקט, הראיתי אותו בהתחלה, זה עומד לעלות לאוויר משרד התחבורה, זה פרויקט שבעצם מאגד כמעט את כל הדברים שהראינו, גם בעצם voice bot שיקבל שיחות, במידה שיהיה מצב חירום, ייתן את האינפורמציה, יש גם חיבור לסיילספורס, כמובן, כל הסיפור פה זה בחיבור לתוך סיילספורס, יכניס בפנים את הנתונים, יכניס בפנים את התמלול, את התיעוד של כל הדברים. בנוסף, יהיה פה מנגנון של צ'טבוט, שהוא free speech, שבעצם גם כן, כמו מה שהראיתי מקודם, זה בעצם צ'טבוט שיש לו את כל, אנחנו לימדנו אותו את כל ה-use case הספציפי הזה, והוא יכול לתת בוואטסאפ פתרונות, ומשם, נגיד בן אדם אומר, לא, אני רוצה לדבר עם נציג אמיתי, אז יש את כל המנגנון שיודע לעשות assign לנציג, כולל מסכי ריל טיים, וכולל BI שלהם סביב הנושא הזה, חיבוריות של כל הדברים, ו-agent assist, כמו שהראיתי עכשיו, שזה בעצם מנטורינג וטיפינג של אם יהיו נציגים אנושיים שיצטרכו גם לענות. זו דוגמה קלאסית. אנחנו פשוט רוצים לכבד את הזמן של כולם, אז יש עוד איזה דגש שאתה רוצה להגיד? עוד דוגמה רציתי, על שיחות וואטסאפ דיברתי, voice bot בוואטסאפ, שיחות יותר ונכסות. עוד נקודה קלאסית זה בעולמות של גבייה, עיריות, כביש 6, כל העולמות שיש גבייה, ארנונות וכולי, ומס הכנסה וכולי. יש היום, הנושא של גבייה הוא נורא נורא קשה, במיוחד גבייות של מספרים קטנים, שאתה צריך לגבות 78 שקל, בן אדם עולה יותר מה-78 שקל שאתה תגבה. יש פה מנגנון שכבר עובד לנו, גם כן בארגון שביקש מאיתנו לעשות אינטגרציה למערכת וחיבור והשיחה שלמה, קבלה של כרטיס האשראי ותשלום במקום. זה משהו שאנחנו רואים בארגונים pain מאוד מאוד גדול, והפתרון הזה הוא פתרון טוב, ויש עוד הרבה use cases שאפשר להכניס את הפתרון הזה. קודם כל, יכולות ממש מרשימות, ותודה רבה על ההצגה, אני חושב שזה היה ממש כאילו טוב ומסביר
ומייצר רצון לבחון את המערכת. עכשיו אנחנו נעבור לצוות של טייטן, ותודה רבה רומי. תודה לכולם. שלום לכולם, תגידו לי שאתם רואים מסך? רואים. סיילספורס, אוקיי, טוב אז אני יאיר קונביץ, אני VP Customer Experience בטייטן, אני אחראי על כל הצוותים לאחר המחירה, תמיכה, יישום, סולושן, ארכיטקטים והצלחת הלקוחות. אתכם אני לרוב פוגש אתכם ואת הפרטנרים אני פוגש בשלבי תכנון, הבטחת מידע ועד לביצוע ועלייה לאוויר ושמחת האזרחים. למי שלא מכיר, אז טייטן היא פלטפורמת no code שהגישה שלה היא Salesforce First, אנחנו כלי עבור Salesforce, אנחנו בעצם Web Studio שמאפשר לבנות כל תהליך שחסר בסיילספורס. אם רוצים להחצין משהו לעולם, אם רוצים לשפר תהליכים פנימיים בתוך הארגון, מה בעצם אפשר לבנות? עמודי נחיתה, תפסים מפשוטים עד מורכבים מאוד, פורטלים שלמים, הפקת מסמכים, תהליכי חתימות דיגיטליות, סקרים, ניהול קבצים, אינטגרציות למערכות נוספות ו-Backend Flows, והגישה היא פשוטה, אתם מחליטים איך לבנות, טייטן נותן לכם בעצם כלי no code, שאתם יוצרים את הלגו שלכם, עם חיבור דו-צידי לסיילספורס באופן מלא. עכשיו אני אציג ככה כמה דוגמאות, וגם באופן כללי חשוב לומר, אנחנו עובדים עם ריבוי משרדי ממשלה, משרד האוצר, כלכלה, הגנת הסביבה, משרד העבודה ועוד ועוד ועוד, ובעצם אני אציג כל מיני דוגמאות, גם הדברים היותר סטנדרטיים שהייתם מצפים וגם קצת יותר מורכב מזה. אז קודם כל, פניות הציבור במשרד העבודה, בעצם יש להם טופס שבנוי בטייטן, הטפסים בטייטן הם טפסים דינמיים, כל הזמן מתקשרים עם סיילספורס, כל הזמן משתנים בהתאם למה שמבצע המשתמש. אז למשל, אם אני בוחר כאן תלונה, אז זה ישאל אותי, האם זאת תלונה מזוהה או אנונימית? אם אני אגיד אנונימית, אני אקבל פה סט שדות מסוים, אם אני אגיד שהפנייה היא מזוהה, אז אני אקבל סט שדות אחר, אוקיי? אז קודם כל הזמן זה זז, כל הזמן זה משתנה, בהתאם לתהליך שלכם. אנחנו רואים פה כל הבחירות האלה מגיעות ישר מפיק ליסטים רשימות בחירה בסיילספורס, כלומר אתם מגדירים את זה בסיילספורס, טייטן אוטומטית יודע שהאפשרויות השתנו ומגיב בהתאם. יש לנו כאן כמובן ולידציות פשוטות, מורכבות, שילובים של שדות, dependencies, תלויות בין פיק ליסטים וכולי, ובמהלך הריצה של טופס כזה, כל הזמן אפשר לשלוף מידע מסיילספורס, למשל, רשימת הערים שמופיעות בסיילספורס. בתוך הערים, רשימת הרחובות, אך ורק המתאימים. וככה אינטראקציה עם כל דבר שבעצם יש לכם כבר בסיילספורס, מגדירים את זה בטייטן, דרג אנד דרופ, ומקבלים את התוצר הזה פה. יש גם אלמנטים יותר מורכבים, בחירת קבצים, ובסיום, כשאנחנו מגישים כזו בקשה, הלוגיקה נקבעת על ידיכם, בעצם מה שמופיע פה אחרי הכפתור, זה בחירה שלכם, הצגת הודעות, ולידציות נוספות, דחיפה לאובייקטים בסיילספורס, סטנדרטים, managed package, custom, הכל, וריבוי אובייקטים, איזה מורכבות שאתם רוצים, וכמובן גם עבודה עם מערכות אחרות, סריקת וירוסים, טעינה של הקבצים למקום חיצוני, ובאמת, אמרתי שטייטן זה לגו, יש לנו מגוון מאוד רחב של כלים. אני אעבור עוד משהו נוסף, סליחה, קצת קופץ לי. עוד דבר נוסף, אנחנו עובדים עם ההזדהות הממשלתית של מערך הדיגיטל הלאומי, עובדת כרגע, רצה בארגונים רבים שאיתם אנחנו עובדים. נעבור לדוגמה הבאה, אני רוצה להציג לכם משהו שהוא קצת טופס, אבל הוא חי יותר בעולם של עמודי נחיתה מעוצבים,
אנחנו רואים פה עמוד של אירוע שטייטן הריצה, משהו שנשות טייטן לקחו והרימו על כתפיהן, ובעצם יצרו במהירות, תוך כמה ימים לפני האירוע, הקימו את עמוד הנחיתה שלו, שאנחנו רואים פה עמוד שהוא כבר מעוצב, זה לא טופס במבנה טופסי, קולומן אחד או שני קולומנים, אנחנו מדברים על גישה חופשית, לייאאוט חופשי, שאתם יכולים לעשות מה שאתם רוצים. כאן זה אירוע אחד, התמונות, הטקסטים, כל מה שמופיע כאן מגיע ישירות מסיילספורס באופן דינמי. כלומר, אם מחר אני מרים אירוע אחר, אני מזין בסיילספורס בתוך האובייקטים בסיילספורס את הדאטה שאני רוצה, את הלוגוים, את הכישורים אליהם או את התמונות עצמן, ואני אקבל כזה פרויקט יפה. נגיד, סתם דוגמה שלה זה על אובייקט סטנדרטי קמפיין, במקרה הספציפי הזה, או שזה אתה יכול לעשות גם מקוסטם? זה ספציפית מקוסטם, אבל אפשר קמפיין, אפשר כל אובייקט, טייטן עובד עם כל, אמרתי, managed package, הכל, כל האתגרים. וכזה עמוד שאתם יודעים מייצג ממש אתר, זה לא מייצג עכשיו משהו שלרוב רגילים מתפסים פשוטים כמו הקודם שראינו, ואם אני עושה הרשמה אני מגיע כבר לטופס, שוב, מסתנכרן עם השדות, יש לי כאן מולטי סטפ, אני רואה איפה אני בתהליך וכולי. אני אעבור לדוגמה הבאה, הדוגמה הבאה שלה היא לקוח מוכר מאוד, פרויקט מאוד מאוד מעניין, בעצם בנק לאומי עברו לנהל את כל תהליכי המשכנתאות שלהם עם טייטן, אז אנחנו נמצאים באתר לאומי ומתחילים בעצם בקשה למשכנתה. רואים פה פרויקט שהוא מעוצב, יש כאן אנימציות מונפשות עם מולטיפל ליירס, כל דבר שאני זז ונוגע יש תגובה, כשאני בוחר משהו, דברים משתנים, ממש אחד לאחד דרישת לקוח מבחינת תהליך ומבחינה עיצובית, בעצם כל מקרה אחר היו לוקחים דבר כזה לפיתוח יהודי, אין הרבה כלים שמסוגלים לעשות דבר כזה, לא כאלה שבאים עם אינטגרציה bi-directional לסיילספורס, על כל דבר אפשרי, בין אפקסים לפלואים, לפלטפורם איבנטס, ולכמובן שדות, אובייקטים וכל הדברים הרגילים. אנחנו יכולים לראות אלמנטים מורכבים, כמו טרקרים שמראים לכם איפה אתם נמצאים, ניתן בכל שלב לחזור אחורה, לשמור פה דרפטים, לחזור עליהם מאוחר יותר. כאן שוב יש לנו חיפוש בין רשומות בסיילספורס, באות בתצורה אחרת הפעם. אני קצת אדלג פה על שלבים, אבל באמת רואים משהו שהוא כבר, אם קודם דיברנו על טופס, אז זה משהו שכבר מדגים כאילו עד איזה רמה אתם יכולים להתאים, ולייצג את עצמכם מול לקוחות הקצה שלכם בצורה מאוד מאוד מכובדת, אם זה טופס באתר הממשלתי שהוא סופר פשוט, ואם זה עכשיו עמוד נחיתה כי רוצים לגרום לאנשים באמת להגיע לתוכניות כאלו ואחרות שמבצעת הממשלה. אם פה אני מסתכל, אז נניח יש לי לווים נוספים בבקשת המשכנתה, ויש לי, אוקיי, זה הלווה הראשון, לווה שני, לווה שלישי, לווה רביעי, ואני יכול להוסיף עוד ועוד ועוד לווים, ולכל אחד ירוצו תנאים משלו, כל הדאטה הזה יידחף בסופו של דבר לסיילספורס, או יגיע מהסיילספורס, אמרתי זה הולך לשני הצדדים, ובעצם טייטן יודע לעבוד עם הריבוי רשומות, ריבוי סוגים של אובייקטים, הכל תוך כדי אותו טופס באותו תהליך, זה לא שנכנסתי, טענתי, סיימתי, הגשתי, כל הזמן יש פה אינטראקציה דינמית ופעולות שמתבצעות. אני אגיד שאם תדמיינו את מה שאנחנו רואים בתוך הסיילספורס, תדמיינו מסך שאתם צריכים להזין סתם חשבון עם אנשי קשר, עם הזדמנות, עם מוצרים, עם אנשים משויכים להזדמנות. בסיילספורס זה תהליך, זה המון רשומה. פה אתם עושים את הדבר הזה, שימו את זה בתוך סיילספורס, ותאיצו תהליכים שלוקחים לפעמים 40 דקות להזנת נתונים, יהפכו לכם ל10 דקות. זה ממש כאילו, לא מדברים פה רק תחצינו החוצה תפסים פשוטים. וכל זה, שוב, no code, drag and drop, הכל דקלרטיבי, בוחרים אובייקטים, זה קורא את הסיילספורס שלכם, מאוד מאוד פשוט, אתם מרכיבים את הלגו שלכם, אמרתי, עכשיו הפכתי את זה לקאץ' פרייז, אוקיי, אז זה,
עכשיו אני אעבור הלאה. רגע, יאיר, שאלה קטנה, סליחה שאני מפריע לך. הוא תומך גם ב-RLS? של ה-Row Level Security, עם הרשאות, אם נגיד משתמשים שונים? יש לנו גם טייטן יודע לעבוד ברמת אם משתמשים ביוזרים ממש של סיילספורס, אז אפשר להשתמש בהרשאות של היוזר עצמו שנכנס, אם ההזדהות היא כזו שנותנת לנו את ההבנה מיהו ביחס לסיילספורס, ויש גם יכולת של טייטן, שברמה של אם אתה בונה עכשיו פורטל וגישה לתוך הפורטל, או עמוד וגישה לתוך זה, אז אתה יכול לבחור מה הרול של הבן אדם, ולפי הרול מציגים דברים, הם כן זמינים, לא זמינים, הוא יחווה חוויה אחרת לפי הרול שלו. אז גם טייטן מנהל וגם סיילספורס מנהל. אני אגיד משהו בכללי, כאדמין סיילספורס, כמנהל פרויקט, אני גם הייתי שם בעבר, הייתי בצד השני, בעצם טייטן היה ההמלצה שלי בכל פרויקט שנגעתי בו, והסיבה היא שנותן לכם גם לעשות כל דבר שאתם רוצים, אבל גם זה נותן לכם להטמיע תהליכים שהם עובדים עם הסיילספורס, זה כאילו, לי זה הפך להיות חלק מהאורג. שם בתוך המסך הזה יש טייטן, פה בעמוד בית יש טייטן, פה כאילו זה ממש כאילו הפך להיות, אם יש UI מבחינתי היה טייטן, זה קצת מאוד מחירתי, אבל זה באמת היה האמת שלי, יש פה אנשים שעבדו בפרטנרים, הם מכירים את החוויה שלי. דבר אחרון שאני אציג, בעצם קצת מעולם אחר, עולם החיתום, תהליכי חתימה, אז בעצם נניח שיש לכם עכשיו סוכן שעובד בתוך הסיילספורס, הכין איזשהו תהליך, זה לא משנה מה, מכל אובייקט שתרצו, במקרה הזה אני מראה הזדמנות, ההזדמנות שלי נמצאת בפרופוזל פרייס קווט, אני רוצה לשלוח אותה עכשיו ללקוח, ושהלקוח יאשר ויחתום לי. זה יכול להיות ריבוי חותמים, חותם אחד, ריוויוארים, פנימי, חיצוני, לא משנה. אז כאן יש לי את יאיר הנחמד, decision maker, באופרטוניטי הזה, אני לוחץ על הפקת מסמך, אני בוחר מבין המסמכים שאני מורשה לראות, יש הגדרת הרשאות מי מוגדר לראות ומתי, ואני מג'נרט בעצם את המסמך הזה. ברקע, לבחירתכם, נשלח SMS, לא משנה מה, במקרה שלי נשלח מייל, ורק רגע אחד, אני אצא פה מהסך המלא. אוקיי, אז אני בעצם מקבל הזמנה במקרה הזה במייל, נכנס ללינק, ומגיע לי מסמך, כתוב לי שזה יאיר קונוויץ, ברלינגטון טקסטיילס, אני מקבל את האמאונט מתוך הסיילספורס, כאן רפיט של כל המוצרים שיש לי, וכשאני לוחץ סטארט הוא מתחיל לקחת אותי לשדות שעליהם אני צריך לחתום או למלא את המידע שלי. כמובן פה זה דוגמה באנגלית, כי GPT יוציא לי יותר מהר מסמך, ופה אני יכול לחתום, אני יכול להעלות חתימה קיימת, אם יש לכם מזכירת מנכ"ל שחותמת בשם המנכ"ל, לא משנה משהו כזה. אם היו פה המון חתימות, היה אפשר להכיל אותן על כל המסמך, אני לוחץ apply ו-finish, ושוב מה שאמרתי, ברגע סליחה, בסביבת בדיקות, תסלחו לי, ברגע שאני סיימתי את הדבר הזה, אז, אז שוב, כמו שאמרתי קודם על הלגו, אתם בוחרים אם זה מוזן לתוך סיילספורס, אם זה מפעיל איזשהו backend flow טייטני או סיילספורסי, האם זה משנה את הרשומה בתוך הסיילספורס? במקרה שלנו, בגלל שסיימתי, אתם תראו שבריפרוש, הסטטוס נהיה closed one, הקובץ נשמר לי כאן למטה, יכול לראות אותו, יש את הקובץ, יש פה את כל הנתונים, החתימה וכולי, ואתם יכולים להפעיל צור רשומות, עדכן את הרשומה, תשלח את זה לעכשיו, סתם אני אגיד S3 או whatever, ובעצם להמשיך תהליך מכאן, ובעצם כל מה שיפה בטייטן, אנחנו פלטפורמה, יש פה סט כלים כמו שראיתם שהוא מאוד רחב, והוא נותן לכם את המקום בלי עכשיו כדי לחבר מוצרים לעשות אפקס, בלי זה הכל מחובר, אנחנו דבר אחד שיודע להטריג המון תהליכים ולחבר ביניהם. אז תודה רבה, אתה תוכל להגיד כמה מילים לגבי נגישות, הנגשה של הטפסים וכל מיני דברים כאלה?
נגישות מלאה, גם בטפסים, גם בפורטלים, במסמכים, כל הדברים נגישים, עברית, אנגלית, ראיתם פה גם בדוגמה שילוב עברית ואנגלית בתוך אותו פרויקט, תרגומים, ממש המון המון גמישות. אני אגיד שמבחינתי אני הייתי מקווה שמה שתצאו מכאן זה שתדעו שכשאתם מחפשים איזשהו פתרון, באמת אני אומר את זה, טייטן מאוד מאוד גמיש, הוא כלי שיכול לקחת לכם את המעמסה הכבדה, להפוך אותה לאפשרית ולקלה, לחבר בין תהליכים בין פנימיים וחיצוניים. אנחנו ממש נשמח שתתייעצו איתנו ועם הפרטנרים, אנחנו עובדים עם כל הפרטנרים בישראל ברמה מאוד מאוד אדוקה, אני מניח שחלקכם כבר מכירים ושמעתם עלינו בתוך תהליכים ממשלתיים. אתם מוזמנים. רק שאלה, אתם עושים כמו פריסל כזה, זאת אומרת אם משרד לפני שהוא בוחר פרטנר, רוצה להתייעץ איתכם או לבחון את הפלטפורמה או לחשוב איתך ישירות אם זה מתאים או לא מתאים, אז פונים אליך בעצם? בוודאי, אפשר לפנות אלינו, אפשר גם וגם, זה בחירתכם החופשית. מה שעמדתי להגיד כאן, שאני מאוד ממליץ שתתייעצו איתנו. זהו, אני חושבת שזמננו קצת קצר, אנחנו צריכים לעבור להצגה הבאה, אז המון תודה. עשיתי את הסיום, את הקריאה לדבר איתי. נכון, אתה היית בסדר, אני רק אומרת למי שעוד רוצה לשאול, אנחנו נעשה עוד הצגה, ואז נוכל לאפשר שאלות. כן, אז יש לנו עכשיו הצגה באנגלית של Sliced Bread. Martin, are you with us? Now it's your turn. So if you can present and good luck. Yes, thank you. I'm sorry, I'm the only one that doesn't speak Hebrew, so I'm going to do it in English today. Let me see. Can you all see my screen correctly? Yes. Yeah. Perfect. So, my name is Martijn Schwetzer. I'm the founder and CEO of Sliced Bread ETL. In the next 15 minutes, I'm going to tell you what Sliced Bread ETL is. I will show you how it works, and I will tell you how we're different from other ETL tools out there. So, let me get rid of this. This is probably in the way. There we go. Sorry, here we go. So, what is Sliced Bread ETL? Sliced Bread is a data processing engine that runs natively on the Salesforce platform. We allow users to process small or very large amounts of data using a simple drag and drop interface. And with Sliced Bread, you can import data, clean data, aggregate data, or even export data. We designed it for admins, so there's no coding involved. And since it's built within Salesforce, using the Salesforce user interface, it should feel very familiar for admins, so they don't have to learn new skills to use our tool. Sliced Bread was built to handle high-volume operational tasks natively on the Salesforce platform. So think about complex migrations where you're loading legacy data with multiple related objects, or data hygiene tasks where data needs to be sanitized. So for example, removing duplicates or making sure that all phone numbers are in the same format. We also support integrations, so you could pick up files daily from external systems and update records in Salesforce. But how does it actually work? Let's dive into a demo where I'm going to show you how to import a CSV file that contains data that in this case we gathered from this webinar. But before we dive into Sliced Bread, I'm going to show you the Excel file, because usually data comes in an Excel file. So let's take a look at this. We have data from accounts and also from contacts. If you're showing an Excel file, like we still see the slideshow. Oh, you still see the slides? Okay. Yes. Yeah, looks like you're sharing only one window. I'm only sharing one. Okay, here we go. Let's do the entire screen. Share. Okay, now we see Excel file. Yeah. Okay. So this contains data from two different objects for Salesforce. So we have account data and we also have contact data. Using the out-of-the-box tools from Salesforce, you would have to split this file into two. First, insert all the accounts, then export them again to get all the record IDs, start manually, changing your contact file with VLOOKUPs, and it's just error-prone, and
it is not in an audited way. So how do we do that with sliced bread? We have what we call a recipe builder. And the first thing we're going to do is we take the Excel file and we slice that every line into a different record into Salesforce. And then we're going to extract values from it. So from that Excel file, we'll get the account name, the first name, last name, the email, and all the other data, and we save that in what we call virtual fields. Think of a virtual field as a variable that you would also see in Salesforce Flow. The only difference is within sliced bread, you can only populate it once. That sounds a little bit counterintuitive, but we'll get to that later. Then we have the transform phase of our ETL process, and this is where the magic happens. This is where your business logic lives. This is how you make sure you succeed. So if I switch back to the Excel real quick, we see that some data is missing. We see that it's not always sanitized correctly. We have capital letters, lower letters. I see that even I'm in there. And since I'm not part of this webinar, I shouldn't even be in here. And we don't want you to manually start changing your sources. I mean, this Excel is what it is, and it should just be processed automatically without any manual intervention. So let's solve these issues. First, since we're going to create contacts, we need to make sure that we at least have an email and a last name. So we have a built-in required fields validation. This basically means that if one of these values is empty, we will fail that single record. Not the entire upload, which usually happens if you use data loader or other upload tools, just this single record. The next thing, we have a discard rule. So this allows you to create formulas. We support the same formulas as you see in Salesforce. So whenever you're building a validation rule, for example. So in this case, we're going to see if our email address that we extracted from the Excel file contains slicedbreadetl.com. If that is the case, I'm just going to discard that record because it's a sliced bread employee and I don't need that in my system. So no manual intervention in your Excel sheet. You can handle that here in an audited way. There might be already data in the system, or you might want to gather related data. So that's why we provide you with a query rule. In this case, we can select accounts. So we want to grab the account ID, save that in a lookup field. And we want to make sure that the external ID that we get from our Excel file matches our original system ID. So we have the correct account record. Now, if there's no output, we will allow that. You can also fail it. But we will allow it because if we don't find an account, we want to create it. And then we do the same for contact. The contacts might already exist. So we check on email and try to find a contact for that email address. As we saw in the Excel, we have all capitalized letters, lowercase letters. That's something we want to sanitize as well. And that's where one of our custom built-in formulas comes into place. You won't find this in Salesforce, but we have a proper function. So we take the first name and make sure that it's transformed into a proper value. Now, if you want to check how these formulas work, we do provide a playground. So if I type in my name with all capital letters, you can just try it out and you will see it's being sanitized to just capitalize the first one. So if you have multiple names, it will do the same. Here we go. This is the value you want to have in your database, not this. So we do that for first name. Martin, if I've got like a phone number, which start with 0 and I want to replace it to initial 972 in Israel, so you can do it with this, features, right? We have formula builders, so yes, you can substitute values, replace zeros for pluses, or you can do anything you can do within a Salesforce formula. Absolutely. Due to time restrictions, I won't show it now, but if you want to, I can show you how to do that later. But that's exactly what this was built for. So after the transformation phase is done, the load phase comes, and in this case, we are going to create an account from the data
that we got from the Excel file. So we're going to create an account and set the name, our original system ID, and in this case, the industry, and save that in our account output field. And this is where our virtual field logic comes into play. I mentioned earlier that you can only populate it once. So if an account is found here, then this one is already populated. And since this rule ends up with the same virtual field, it already says here, the rule will be skipped if an account already has a value. So there's no difficult if then else constructions. If you find an account here, we will skip this because it's already there. Then we're going to create a contact, and we use our proper first name, proper last name, the email from the Excel file, and the account that we either found or created. So we're going to do that all in one go. And since this is a webinar and I want to follow up on everyone, we are also going to create a campaign member for this contact. So on bread level, or on recipe level, as we call it, job level, as you can say, you can define a campaign. So for which campaign are you going to import all this data? That will be our campaign ID. The contact ID will be the contact that we just created or found in the system. And we're going to set the status to responded because we know they were in this webinar. So this allows you to set any kind of business logic that you want. And if we look into our database currently in Salesforce, you can see there are no contacts, and our campaign for the CRM community in Israel doesn't yet contain any contacts. So we can run this recipe, aka job. We want to create the contacts and the campaign members from our Excel file. We're going to save them into our campaign, and we're going to use the input file that I just had, which is our Excel file. Now, this is where we rely on the Salesforce platform. Everything is being executed on the platform, so hopefully it works with us. First thing we did is we sliced our Excel file. There are 300 entries in there. And then we do the transform. And what we see now is two things. We have failed slices, and we have one discarded one. So if I click on here, what we see is that this was discarded because I am a sliced bread employee. What is really important, what we found really important, is when you do any data actions, you need a full history, a full audit trail. So that's what we provide here. And in this case, I'm a sliced bread employee, so I was discarded, which is correct. But we also have an error. And error handling when doing data loads can be tricky, but we have a troubleshoot tab. And in this case, we see the required fields are missing. Remember, we had that check on required fields. Well, here we are missing one, so that's why this fails. But since we have a troubleshoot tab, I can take the last name from the email address and just save it and still process it. So remember that audit trail, even my manual edit is added to our audit trail, so we have a full view on what happened. Next, we stop. Why do we stop? Because when you load data, you want to verify what is going to happen before it happens. So we provide you with a load plan. The load plan will show you exactly, or show you an overview of the slices, the number of DML statements that is going to be performed. And you can just dive into one to test. I mean, maybe you made a mistake in your business logic. This is the moment where you can actually test that. And if you made a mistake, you don't have to redo the entire data load. You can just cancel this bread, change your business logic, and try again. So what we see here is we're going to create an account. We're going to create a contact. And as you can see, the names are in proper value, while here it was in capitals. And then we're going to create a campaign member that ties the two together.
So if we start loading this manual, just do one. What we see is we created an account. So let's open it. You can directly access it from our sliced bread slice. So we have the account, we have the related contact, and we also have a campaign member. So if I switch back to the campaign, what we see now, there's one contact in there. So everything is correct. This gives me the confidence to actually run the entire data load. So I can just say start loading and wait for it to finish. So And these are you, just 300 you records, manage, but Martin, you manage 3 everything million. from an app which is in the interface of Salesforce, right? So you've got your sliced bread app inside of the interface of Salesforce, and you can manage everything from there, right? Yes, exactly. So we do have one error. Again, let's see what happens, because there might be a validation rule or something going on with automation in your org. These things happen. In this case, we have an invalid email address. Well, I know how to fix that. .com.invalid. I can save that, of course. It's added to the audit trail. Process it. And now, if I go back to the campaign and refresh, we should have 299 contacts in there. And we do. So that was a very short demo. Let me quickly summarize or continue the presentation. Why are standard ETL tools more of a risk than sliced bread? First of all, usually you need data outside of Salesforce. So ETL tools take data outside and process it there and push it back in. That can be a risk. You should really trust your external system. Pricing usually nowadays is pay per row. So depending on the volume, you cannot really budget for it. Plus, if you make a mistake, you have to pay for it. And they don't always handle the Salesforce governor limits correctly, unfortunately. Martin, So if you can explain like it's the system or the product fits like small processes, or you need just large processes? It can be as small or as big as you want. We now did a load with 300 records. That could also have been one record, or it could have been 1 million records. Nice. And that's where we optimize our processing specifically for the Salesforce platform to avoid hitting any limits and stay within all the governor limits from Salesforce. So it's a little bit technical, but we do optimize for Apex CPU time, for heap sizes, things like that. Hey, why did my Nice. sharing And stop? if you can share us like the project that you did with the digital agency with Michal. I don't know if Michal is here right now, but if you can explain or share with us what you did there. The use case. Well, the use case Yes, the was use case. 100% security. So the National Digital Agency needed to handle data from Israeli citizens. And that data could never leave Salesforce. And unfortunately, there's only one tool out there. Fortunate for us, but there's only one ETL that runs natively on the Salesforce platform and stays within that Salesforce trust boundary, and that's us. So Deloitte did the implementation. They had no idea how to manage millions of records, in this case, in this situation, on the Salesforce platform in a repeated, audited way. So they went to Salesforce. Look, Salesforce, how do we do this? And Salesforce pointed them to us. And that's why That's cool. we are here today. Yeah. Okay.